לפנינו אתגרים שלא הכרנו בעבר. אתגרים בריאותיים, כלכליים, ממש חסרי תקדים. וכפי שאמר ראש הממשלה, אנחנו עם שיודע להתאחד, יודע לעבור משברים, ועברנו משברים בעבר. יש לנו מערכת בריאות מצוינת, יש לנו כלכלה חזקה ואיתנה, והכי חשוב, יש לנו חוסן ציבורי מהטובים שיש בעולם. אחרי דיונים רבים, וכפי שאמרתי, אתגר לא פשוט, לא הכרנו דבר כזה בעבר. הגענו למספר החלטות וסיכומים עם ראשי הארגונים, הסתדרות, מעסיקים, מגזר עסקי, תעשיינים וארגונים נוספים. וכפי שציין ראש הממשלה, אני רק חוזר ונכנס קצת יותר לפרטים. המגזר הציבורי יפעל במתכונת המותאמת לשעת חירום, שירותים ועובדים חיוניים בלבד ימשיכו לפעול כרגיל. שאר העובדים יצאו לחופשה בתשלום עד לאחר הפסח. זה החלק של המגזר הציבורי. לגבי המגזר העסקי, אנחנו עירים לקשיים ולבעיות שנוצרו עקב המשבר הזה. ואנחנו יודעים שמצפים לו עוד אתגרים נוספים ולא פשוטים. כעת, לגבי השכירים במגזר העסקי, אנשים שיצאו לחל"ת, לחופשה ללא תשלום, שכל שהמעסיקים יצטרכו אותם בהמשך, כי בכל זאת זה לא יימשך לנצח. לא יודעים כמה זמן זה יימשך, אבל לא יימשך לנצח. הם יקבלו דמי אבטלה בתנאים משופרים. ומה הכוונה לתנאים משופרים? כעת, היום, או עד היום, על מנת לקבל לזכאות לדמי אבטלה, היית צריך לצבור 12 חודשי עבודה, 12 חודשי עבודה. בגלל המשבר המיוחד הזה, אנחנו מורידים את הזכאות לשישה חודשים. זאת אומרת, אדם שעבד שישה חודשים, זכאי לדמי אבטלה. לגבי עסקים קטנים ועצמאים, מה שעשינו, ככה אנחנו מקדימים את התשלומים לכל הספקים. זאת אומרת, חשבונית מאושרת, מקבלים את הכסף. לא מחכים, לא 160, לא 120 ולא 180 יום. מיד יש הנחיה של החשב הכללי להעביר להם את הכסף באופן מיידי, להקל להם את התזרים כמה שרק אפשר. מתן ארכה לכלל העסקים הקטנים בעברת המע"מ לקופת המדינה עד לסוף אפריל. זאת אומרת, זה זז 115 למרץ ל-27, ועכשיו הזזנו את זה ל-27 לאפריל, כדי לתת מרווח נשימה, וגם בתקופה הזאת לבדוק מה קורה עם העסקים, ומה קורה גם איתנו, איך אנחנו יכולים להמשיך מכאן. יש לנו גם דחיית תשלומי חובה לעצמאים ועסקים קטנים ובינוניים, לרבות תשלומי ארנונה עסקית. אפשר לדחות את זה בחודש, את הארנונה העסקית, שוב, כדי להקל על התזרים של העסקים. ועיריות, שתהיה להם בעיה, עיריות חלשות, אנחנו כממשלה נעמוד מולם. תשלומי המים אפשר יהיה לדחות. תשלומי הביטוח הלאומי אפשר יהיה לדחות. חברת חשמל, שבדרך כלל פחות גמישה, הפעם היא תגלה גמישות, סיכמנו את זה איתם לגבי אנשים שלא יוכלו לשלם חשמל בגלל המשבר האחרון או משבר הקורונה, וכמובן יפנו וחברת חשמל תבוא לקראתם. בנוסף, יהיה מענק סיוע מיוחד לעצמאים בסך עד 6,000 שקלים. המענק הזה הוא מיועד לעצמאים קטנים מול ההפסדים הצפויים לצערנו בשל הירידה בפעילות המשקית. צעדים אלה לשכירי המגזר הציבורי והפרטי ואוכלוסיות העצמאים נועדה לתת פתרון זמני עד לאחר חג הפסח. בשבועות הקרובים נמשיך לשבת עם ארגוני העובדים ונציגי הסקטור העסקי במטרה לגבש צעדים נוספים. בנוסף ל-8 מיליארד שקלים שעמדנו קרן תזרימית לטובת העסקים הקטנים והבינוניים כדי שיעזרו להם כמובן לעבור את התקופה הזאת, והקרן הזאת, מה שמיוחד בה, חברים,
זה העון העצמי או הערבות שצריכים לתת, 10%, בעבר זה היה 25%. המדינה לקחה ערבות עליה של 85%, אותו לווה 10% ועוד 5% הבנקים, ומדובר על הלוואות בין 500,000 ל-10 מיליון שקלים, ואפשר לקחת את זה, אנחנו כל הזמן מדברים עם הבנקים, יש לזה ביקוש, אנחנו מבקשים ללכת, גם הבנקים יבואו לקראת, זה הרבה יותר פשוט, הרבה יותר קל, אמנם זה דורש מספר ימי עסקים, אבל הבנקים ממש קשובים לעניין הזה. כמו כן, אני רוצה להכריז הערב כאן, כי בכוונתי להקצות עוד 5 מיליארד שקלים עבור חבילת צעדים שמטרתם להניע ולהצמיח את המשק. להוסיף עוד 5 מיליארד שקלים למשק כדי להניע מנועי צמיחה, כדי שיכלו להחיות אותו ולסייע לעסקים הקטנים, הבינוניים, לנוע ולהתקיים. החבילה עצמה, הפרטים, יגובשו בימים הקרובים במטרה להקל על המשק לצלוח את התקופה הקרובה ולצאת ממנה מחוזקים. אני רוצה בהזדמנות הזאת להודות לך, אדוני ראש הממשלה, על שאימצת את התוכנית שלנו, לנגיד בנק ישראל, פרופסור אמיר ירון, על התמיכה, ליושב ראש ההסתדרות, ארנון בר דוד, על השיתוף פעולה והאחריות שגילה, נשיאות המגזר העסקי, לדובי אמיתי, לנשיא התאחדות התעשיינים, רון תומר. האנשים האלה גילו שותפות, אחריות, שיתוף פעולה יוצא מן הכלל לטובת המשק, האזרחים והעובדים במדינת ישראל. הצעדים האלה שמניתי קודם, אלה צעדים שיאפשרו את ייצוב הכלכלה והמשק בזמן הנוכחי, תוך מתן מענה לסחירים ולעצמאים ולמגזר העסקי. אנחנו, במשרד האוצר ובנק ישראל, מבצעים מערכות מצב שוטפות, ובהתאם לכך נוקטים צעדים, גם מיידיים וגם צעדים שישפיעו על העתיד. אנחנו צריכים לחיות פה, כלכלה שלנו צריכה לחזור ולפרוח, כרגע יש משבר, אבל אנחנו מצפים לימים יותר טובים שבעזרת השם יגיעו. אני רוצה גם להודות לאנשי משרד האוצר, שי בעבד, המנכ״ל, אנשי משרד ראש הממשלה, המועצה הלאומית לכלכלה, מלל, מנכ״ל משרד ראש הממשלה, באמת כל האנשים האלה שעובדים איתנו ועובדים קשה, ביסודיות, במסירות, אני יכול להגיד אפילו מסירות נפש. ואני מאמין, באמת בגלל כל מה שאמרתי, בעזרת השם, נצליח לעבור את התקופה הזאת. תודה רבה.